שוב ככה, תקשיבו. תקשיבו אחד, דבר. הוא גמגם, לא יודע מה לעשות, ברור שהיה בבר. סתם אני ככה עושה לבר מן. ושמענו בקולה, קילי. הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. נתקע עם זה ככה, חוזר הביתה, ובוא לעשות איתו בבית. הוא שר ברובו שאחרי הוא חוזר לבר. בא לי אותו פרעה וזה. כל הגיל נגמר קפה. הוא מאושר, שותה קפה וזה, קיצור. בת שבוע אחרי זה. הוא מאושר. עוד פעם. חבל הזמן. קיצור. שתה את הקפה שלו אחרי שבוע, מגיע אותו לבר וזה. אומר, תתקדם קצת. הוא רואה אחד ששותה בירה, אז הוא אומר לו, מה? זה לא משנה, זה שתי זה. נו. קיצור, הוא קורא שם איזה... אחרי הוא רואה כולם כזה שותים בירה, לזרום איתם וזה. מה אתה רוצה? עוד פעם עושה דבר, סיפור, חוזר הביתה. מתחיל להתאמן על זה בבית, אני לא הולך. קיצור, זה בבית. בירה. אוקיי, בקיצור. נגמר המקום בזיכרון, יאללה. מרוב ראשי רואה. אתה יכול לראות את המסור 2. הולך עוד פעם חזרה לבר, אני עושה בירה. הוא עושה, עבר בשעה אותו, איזה בירה הוא זה? רגע, תבין מפחיד. הוא תהיה שבוע, איזה בירה. מה קרה בסוף? אבל איזה ענק. איזה בירה, כקפה.